שלום לכם וערב טוב, אתם על ערב ערב, אני מאיה רחלין. אחרי שביידן קינה את פוטין פושע מלחמה, לפני זמן קצר רוסיה מגיבה ומאיימת לנתק את יחסיה עם ארצות הברית. אנחנו מיד נעדכן בעניין הזה גם על מעצר המשפחה הישראלית במליטופול, בת והורים שעוקבו על ידי הצבא הרוסי וכנראה שוחררו לפני זמן קצר. נעשה גם סדר בהתבטאויות של הנשיא זלנסקי מהנזיפה אתמול בנאום לכנסת, ועד למחמאות הלילה לראש הממשלה בנט. נשאל את ראש חטיבת אירואסיה במשרד החוץ אם האמירות האלה ישפיעו במידה מסוימת על המדיניות הישראלית. נדבר גם על איום המלאטים האיראנים. הבוקר הותר לפרסום ששני המלאטים ששוגרו מאיראן היו אמורים להתפוצץ בישראל. מטוס אמריקני הוא שירת אותם בשמי עיראק. רואי שרון יהיה כאן עם עוד פרטים. ונהיה איך לא עם הקורונה שחוזרת להתפשט בארץ. היום יותר מ-10,000 מאומתים. כתבנו יהיה איתנו בתור לבדיקות הקורונה ששוב מתארך. אבל קודם כל אנחנו לקייב, לפחות 6 הרוגים בהפצצות הרוסיות של מרכז קניות בבירה. הדס גרינברג, שליחתנו, מצטרפת אלינו מהאזור שהופצץ בלילה. שלום לחדס. כן, שלום מאיה. אז אנחנו נמצאים כאן ממש בזירת הנפילה הלילה בקייב, בצפון מערב העיר, 10-15 דקות בלבד מליבה של עיר הבירה. ועכשיו ארז הצלם יוכל להראות לכם בדיוק את זירת הנפילה. שתי רקטות נפלו כאן סמוך לחצות הלילה, עם ארז פשוט באמת בלתי נתפס, בקוטר מאוד מאוד גדול, ואפשר לראות את זה כאן. אנחנו מדברים גם על מרכז מסחרי שנפגע באופן נרחב מאוד, כמו שאתם יכולים לראות בתמונות עכשיו, וגם מבני מגורים, שתכף נגיע ונראה לכם גם את המבני מגורים שנמצאים פשוט במרחק של 500 מטרים או 400 מטרים בערך מזירת הנפילה. אבל ההדף כאן היה כל כך גדול וכל כך נרחב. אני רוצה להראות לך רגע, מאיה, תראי, זאת חתיכה מאחת הרקטות שנחתה כאן, החתיכה הזאת, שממש נמצאת סמוך למתחם המגורים. עכשיו ארז הסתובב איתנו לאט למתחם המגורים. בדיוק איך זה נראה כאן. תראו את הקומות של הבניין כאן למעלה. כל החלונות בבניין הענק הזה התנפצו לגמרי, וגם נזקים בתוך הדירות עצמם. פשוט הרס בלתי נתפס, לפחות כפי שאמרנו, 6 הרוגים בנפילה הזו הלילה כאן בקייב. קייב שעוברת באמת לילה קשה מאוד כאן בעקבות הטרגדיה הזאת. ציינו לפחות 6 הרוגים, גם אנשים שחולצו מתוך ההריסות. עדיין כאן ממשיכים לפנות את ההריסות הרבות. זה ייקח להם לא שעות אלא ימים לפנות את ההריסות מהנפילה כאן בקייב. ואנחנו לאיום הרוסי, אחרי שנשיא ארצות הברית קינה בשבוע שעבר את פוטין פושע מלחמה. הנה מגיעה התגובה ממוסקבה. יואב זהבי, הרוסים מאיימים בניתוק היחסים ונוזפים בשגריר ארצות הברית. אז נכון, מאיה, שר החוץ הרוסי סרגי לברוב שולח מברק לשגריר ארצות הברית במוסקבה, ג'ון סליבן. והם בעצם, משרד החוץ הרוסי אומר לאמריקנים שהמילים שאמר בשבוע שעבר נשיא ארצות הברית ביידן, שפוטין הוא למעשה פושע מלחמה, אמר את זה בשיחה עם עיתונאים אחרי תדרוך שלו, הם בלתי מתקבלים על הדעת. במשרד החוץ הרוסי אומרים זה עלול לגרום נזק כבד מאוד ליחסים בין ארצות הברית לרוסיה. משתמע בין השורות שייתכן מאוד שהצעד הבא של הרוסים יהיה אכן, כפי שאמרת, גירוש השגריר האמריקני ממוסקבה. כמובן שהדברים האלה מצטרפים למתיחות שקיימת בלאו הכי בין שתי המדינות האלה, מתיחות שהחריפה עוד יותר אחרי הפלישה לאוקראינה והולכת ומחריפה למעשה בשבועות האחרונים היה. ויואב, עכשיו לעדכונים על המשפחה הישראלית שעוקבה בעיר מליטופול. אנחנו מבינים שהבת ושני הוריה שנעצרו היום על ידי הצבא הרוסי גם שוחררו. כן, אז חבריה של טטיאנה קומוק, שהיא בלוגרית ישראלית שחיה בעיר מליטופול מזה כשנה, הם דיווחו למשרד החוץ שהיא ושני הוריה שנעצרו גם הם ביממה האחרונה בעיר הזאת, שוחררו ממעצר. טטיאנה קומוק העלתה הבוקר בחשבון הפייסבוק שלה לפני משהו כמו 6 שעות פוסט שגרר חב הרבה מאוד צפיות ותגובות, והיא אמרה שהיא לא יודעת איכן שני הוריה נמצאים. היא אמרה שאביה נעצר והיא לא יודעת איכן נמצאת אימה. מהר מאוד החברים שלה, חלקם באוקראינה וחלקם כאן בישראל, מיהרו לפרסם את הפוסט הזה שיצר גל מאוד גדול של תגובות. בשלב מסוים נטען שגם היא נעצרה, ו-
ולאחר שעות אחדות כאמור, אומרים חבריה שהיא שוחררה, גם הגיבו וכתבו את זה בחשבון הפייסבוק שלה, הודיעו על כך למשרד החוץ. אז כאמור, המשפחה הזאת, טטיאנה קומוק, הבלוגרית הישראלית שחיה במליטופול, העיר שהצבא הרוסי נמצא בתוכה, כבר למעשה כשבועיים, הודיעו למשרד החוץ שהיא שוחררה ממעצר או מעיכוב על ידי הצבא הרוסי. תודה רבה לך, יואב. רק נגיד שטטיאנה קומוק אומרת בתגובה ראשונה לכאן רשת ב' שהיא שוחררה, שהרוסים לקחו אותה בבוקר עם ההורים שלה, לא אמרו לה לאן הם הולכים, זה לא היה בית כלא, שמו אותם באוטו. התגובה המלאה והראשונה שלה בריאיון בכאן רשת ב' לדוב גילר ויגאל גואטה בעוד זמן קצר. תודה רבה לך, יואב. נגיד עכשיו שלום לסימון אלפרין, ראש תחום אירוע אסיה במשרד החוץ, היום גם ממלאת מקום השגריר באוקראינה. שלום לך. שלום גם לך, מאיה. מה את יכולה לומר לנו על שחרור המשפחה הישראלית? הצלחתם כבר ליצור איתם קשר? אז אנחנו לא יצרנו איתם קשר, אנחנו שמענו מחברים וקרובי משפחה שהיא אכן שחררה. הקולות שאת שומעת ברקע, ואני מתנצלת שזה קצת מפריע לסאונד, זה מכיוון שאני נמצאת בשדה התעופה, ממש בדרכי, ממתינה לטיסה לחזור לארץ. אחרי שהיום בבוקר הייתי באוקראינה, באתר שבו אנחנו נקים את בית חולים השדה. אני רוצה בכל זאת להישאר איתך בעניין הזה. הצלחתם להבין למה בדיוק הם נעצרו? לפי התגובה הראשונה שלה כאן, היא אומרת שזה בגלל דברים שהיא כתבה, ובגלל מחאות שלה נגד השלטונות הרוסים במליטופול. אז אנחנו לא קיבלנו מידע רשמי על מדוע נעצרו, אבל כמובן ברגע שקיבלנו את הפרטים, אנחנו בדקנו את הנושא. תרשי לי לא לפרט מעבר לזה, אבל כמו שאמרנו בעבר מספר פעמים, לישראל יש ערוצי קשר פתוחים גם עם הרשויות, כמובן עם הרשויות באוקראינה, אבל כמובן גם עם הרשויות ברוסיה, ואנחנו נשאיר את זה בזה. אנחנו שמחים ומברכים על שחרורה. יכול להיות שהקשר הישראלי הוא זה שהוביל לשחרור המהיר יחסית? אני אשאיר לך ולצופים את הניתוחים וההערכות בנושא. תגידי, יכול להיות שעכשיו תשקלו אולי להוציא איזושהי הודעת עזרה לישראלים שיזהרו במה שהם אומרים כשהערים שלהם נמצחות תחת הפגזות רוסיות? זו לא סוגיה שנמצאת על הפרק. אני חושבת שכל אדם אחראי להחלטותיו, ואנחנו משאירים את שיקול הדעת לאזרחים. ישראל היא דמוקרטיה, ישראל מעולם לא אמרה לאזרחים, לא בישראל ולא מחוץ לה, מה לומר ואיך להתנהל. סימון אלפרין, שמענו את נשיא זלנסקי הלילה בטענות קשות נגד ישראל. האם הדברים האלה הגיעו לאוזניים של מקבלי החלטות, והאם שוקלים מחדש את המדיניות הישראלית? אנחנו שמענו אתמול את דבריו המאוד כואבים, כנים, יוצאים מן הלב של הנשיא זלנסקי. ישראל מתחילת האירועים יצאה באמירה מאוד ברורה ברמה הערכית. ישראל הביאה מחויבות מלאה גם לשלמות הטריטוריאלית של אוקראינה, גם לריבונותה, וישראל אמרה מהיום הראשון לאירועים שאנחנו מתגייסים, ואנחנו מתגייסים לסייע הומניטרית, ומתגייסים לסייע לעם שרואה את זוועות המלחמה. ובכל זאת זלנסקי אומר שזה לא מספיק. אני חוזרת עכשיו משבועיים וחצי שבהם ראיתי, אני מניחה שאדם שנלחם על חייו באופן אישי, אבל גם על חיי מדינתו, על שלמותה, על עצם קיומה, יכול לדבר מתוך כאב על הרבה מאוד דברים. מה שאנחנו עושים בהקשר הזה הוא באמת חסר תקדים. לא רק ששיגרנו למעלה מ-100 טון ציוד כבר בשבוע הראשון ללחימה, אנחנו ממש היום, לפני שעתיים, נחתו פה צוות של קרוב ל-70 איש, רופאים, אחיות, שיוצאים עכשיו לתוך אוקראינה. ישראל היא המדינה הראשונה שמעמידה בית חולים שדה בתוך אוקראינה, שייתן מענה לצורך שאנחנו שמענו. אבל אין כרגע שום מחשבה על שינוי מדיניות בנוגע להעברת נשק או קסדות או משהו כזה, בינתיים אתם אומרים לא.
ישראל נענית מתוך רשימה ארוכה מאוד של בקשות שקיבלנו מהצד האוקראיני, ואני לא יודעת אם הצופים מכירים, אבל חשוב לדעת שלמעשה ממשלת אוקראינה הרכיבה רשימה ארוכה של בקשות שנוגעות לתחומים רבים, החל מטרקטורים וציוד כבד ועד ציוד טיפול במים, כן. וסיוע בתחום הרפואי, וכן גם נושאים אחרים. ישראל, כמו עוד כ-20 מדינות, קיבלו את רשימת הבקשות הזו, ואנחנו התגייסנו לסייע במקום שבו יש לנו ערך מוסף מאוד משמעותי, ואני מדגישה, אנחנו הראשונים והיחידים שמעמידים בית חולים שדה מטעם המדינה. זה באמת מאוד מאוד חשוב. לא פחות חשוב מהמענה לתושבים של האזור שבו. תודה רבה לך, ואנחנו נמשיך לעקוב. תודה. אז אמרנו אחרי הנאום החריף מול כנסת ישראל, זלנסקי מרכך בלילה קצת את הטון ומודה לראש הממשלה בנט על מאמצי התיווך. בישראל בינתיים, כמו שראינו, אין באמת כוונה לשנות את המדיניות. הנה הפרטים בכתבה. מיניסטר ישראל פן בנט נמגעצה זנאיתי פרגורני שלח את רוסיה. הלילה נשמע נשיא אוקראינה וולודימיר זלנסקי מעט מפויס יותר. אם זה צב דיישני, זה כושני זוסיליה שברנישי שפיזנישי, מי בצ'לי גוברתי. אחרי שתקף בנאום לחברי הכנסת את הניסיון הישראלי לשמור על נייטרליות, בירושלים מתחו ביקורת חריפה על הנאום, בעיקר בגלל ההשוואה החוזרת של זלנסקי בין התוקפנות הרוסית לבין השואה. אני אישית מאמין שאסור להשוות את השואה לשום דבר. זה אירוע ייחודי בתולדות העמים, בתולדות העולם, של השמדה שיטתית, תעשייתית של עם לתוך תאי גזים. דווקא להשוואה הזאת זלנסקי חוזר גם הלילה. פרזידנט אוקראין, который в Москве обвиняют в нацизме, выступал в Кнессете перед народом Израиля. Уже один этот факт подтверждает, насколько в Москве все не так. ראש ממשלה בנט הגיב הבוקר על טענות הנשיא האוקראיני. בין השורות אפשר להבין שכיפת הברזל שזלנסקי ביקש לא נארזת ונשלחת לאוקראינה ברגעים אלה. העקרונות שמנחים אותנו בהקשר של המשבר האוקראיני, או המלחמה של רוסיה ואוקראינה, אחד זה נדיבות, רוחב לב, רגישות למצוקה הענקית של העם האוקראיני, לצד האינטרסים הישראלים. עם זאת, גם היום חזרו שני המנהיגים על החשיבות שבפעולות התיווך של ישראל, ואפשרות לערוך שיחות גם בירושלים. מוז'ליבו וירושלים. זה פרוולני מיסר לתוך שם זנאיתי מר. יקשות זה מוז'ליבו. הבוקר יצאה משלחת רופאים ישראלים להקים בית חולים שדה באוקראינה. ישראל היא המדינה הראשונה ששולחת בית חולים שדה לתוך אוקראינה כדי לטפל בקורבנות המלחמה. אנחנו עושים את זה למען הילדים האוקראינים, אבל גם הילדים שלנו צריכים לדעת שמדינת ישראל אינה עומדת מנגד. על אף הגישות השונות שבהן נקט נשיא אוקראינה ביממה האחרונה, בישראל מבהירים שימשיכו בסיוע הומניטרי ובמאמצי התיווך. עברת נשק עדיין לא על הפרק. ועכשיו אנחנו רוצים להיות עם התגובה הראשונה של הישראלית שנעצרה באוקראינה בריאיון לרשת ב', בואו נשמע את הדברים. טטיאנה קומוק, שלום. שלום לכולם, אני בסדר ומשפחה שלי בסדר, גם אמא וגם אבא. говорят, что украинская армия ВСУ начала контрнаступление и сейчас они начнут ракетный огонь по Мелитополю, чтобы все жители прятались в бомбоубежище, расходились по домам, потому что сейчас нацисты начнут стрелять по городу. טוב, ניסינו לשמוע חלק מהדברים, שמענו שהיא בסדר. לפני חודש פורסם כאן על כוננות ישראלית למתקפת מלאטים, ואז לא היה ברור עד כמה היום הזה הוא ממשי. הבוקר מותר לפרסם ששני המלאטים ששוגרו מאיראן ויורטו, היו אמורים להתפוצץ בישראל. רוי שרון, כתבנו, אנחנו אליך. מי שירת את אותם מלאטים, אתה מספר, הוא גם מטוס קרב אמריקני. נכון, זה קרה ב-14 בפברואר, לפני טיפה יותר מחודש. האיראנים משגרים שני מלאטים, לכיוון ישראל, כך יותר הבוקר לפרסם, ומי שמפיל אותה מעל שמי רק זה מטוסי קרב של האמריקנים. בעקבות התקיפה הזאת, כך התברר בדיעבד, ישראל יוצאת לתגובה ותוקפת, לפי פרסומים זרים כמובן, מתקן צבאי באיראן, באיראן עצמה,
ושם מושמדים כ-100 מלאטים, אולי אפילו יותר, ובעקבות אותה תקיפה מוכרזת כאן הכוננות, זה ממש יממה אחרי אותם שני מלאטים, כוננות מחשש למתקפת מלאטים, נקמה איראנית. מה שראינו בסופו של דבר, ראינו את זה לפני שבועיים, כשישראל תקפה בסוריה, לפי פרסומים זרים, נהרגים שני קצינים של משמרות המהפכה, שני קצינים בכירים. ואז שוב מועלית הכוננות כאן בישראל, גם במערכי מודיעין, וגם בהגנה אווירית, מחשש לשיגור רקטות, או שוב למתקפת מלאטים. ואז ראינו את התגובה האיראנית, שבסופו של דבר מתברר על מה באמת היא הייתה. ראינו את התגובה של השיגור הטילים, לכיוון עיראק, לכיוון ערביל, שם היה מתקן צבאי אמריקני, ואז האיראנים אומרים, מה שתקפנו זה מתקן של המודיעין הישראלי, וגורמים באיראן אומרים, זה בגלל התקיפה ההיא, שישראל עשתה נגד המלאטים אצלנו באיראן, ככה אמרו באיראן, ואז גם יצא גורם אמריקני, אני לא זוכר לאיזה רשת, שעשה לנו סוג של אאוטינג, והוא אומר, אכן זה היה מתקן שהיו בו כוחות שקשורים לישראל, אותו מתקן שהותקף בעיראק. רועי שרון, תודה רבה לך. תודה. שר הביטחון גנץ לא היה חתום על הקריאה של בנט ולפיד להשאיר את משמרות המהפכה ברשימת ארגוני הטרור האמריקנית. אז גילי כהן, הוא מצטרף הבוקר להצהרות עם הקיצה קטנה. כן, בעיקר כנראה משיב על השאלה למה הוא לא היה חלק מאותה הודעה. כי בגדול הוא לא חושב שזו הדרך להתמודד עם הנטייה האמריקנית, נגדיר את זה כך, להוציא את משמרות המהפכה מרשימת ארגוני הטרור. כמובן שישראל הרשמית, גם גנץ עצמו סבור שזה מהלך לא נכון, אבל איך נאמר, הוא טיפה חלוק על ראש הממשלה ועל שר החוץ, שהוציאו הודעה רשמית ביום שישי האחרון, שקוראים לאמריקנים לא לעשות את זה. בואי נשמע את העקיצה שלו, שמזכירה גם את טוויטר, איך אפשר שלו. הנה. משמרות המהפכה הם ארגון טרור, וכאלה הם צריכים להישאר, וככה צריכים לתפוס אותם. הדבר השני שחשוב להבין, שאנחנו צריכים לתאם עם ארצות הברית את המהלכים שלנו ואת העמדות שלנו, ולהשמיע להם אותם בדרכים חד משמעיות. אני חושב שבסופו של דבר, את היחסים האסטרטגיים של מדינת ישראל עם ארצות הברית, עם מדינות המערב, אם מדינות האזור לא מנהלים בטוויטר. אולי יש מחלוקת על הדרך, אבל על המעשים עצמם, על הפעולות, לא כל כך. לא, ממש לא. ותראי, העמדה הישראלית מן הסתם היא עמדה עקבית שאומרת, משמרות המהפכה הם ארגון טרור, ויש שלל הוכחות למערכת הביטחון שמראה עד כמה איראנים מעורבים באמצעות משמרות המהפכה בקידום פעולות טרור. אפשר רק השבוע ציינו 30 שנה לפיגועים בארגנטינה, גם הם ידה ארוכה של איראן, והיו עוד פיגועים לאורך הדרך. על זה אין מחלוקת. המחלוקת היא על השאלה מה עושים? והמהלך הזה האמריקני, הוא התחיל ב-2019, זה מהלך של טראמפ, של ממשל טראמפ, ועל רקע הדיונים על חזרה להסכם הגרעין, שכולם בדעה אחת שזה אכן הנתיב שאליו אנחנו כולנו הולכים, חזרה להסכם הגרעין, במסגרתם האמריקנים שוקלים להחזיר מחדש את ההגדרות, ולמעשה להוציא את משמרות המהפכה מתוך ה-FTO, הרשימה של ארגוני הטרור. אגב, גם בישראל מודיעים, יש לזה בעיקר משמעויות סימבוליות, פחות משמעויות פרקטיות, יש עליהם סנקציות דרך משרד ממשלתי אמריקני, סנקציות שמונות מהם, סנקציות על מסחר ועל דברים מהסוג הזה, אבל עדיין יש לזה משמעות אדירה, ישראל נלחמת, ויש ויכוח בתוך המערכת הישראלית, איך בדיוק עושים את המלחמה הזאת. מי שעוד מעביר ביקורת גילי היום בלילה זה יושב ראש האופוזיציה בנימין נתניהו בראיון לפוקס ניוז, אבל בואי נדבר לא על הראיון עצמו, אלא על הרקע לראיון, פיזית הרקע. כן, את רואה עכשיו, אנחנו כולנו רואות על המסך פריים מאוד מוכר. כך נראית לשכת ראש הממשלה, כולל הטלפונים ברקע, אבל נתניהו... מה? נגדלי ישראל שם, כל התפאורה ממש כן, שם. כן, אנחנו עכשיו יכולים ממש להשוות, ימין ושמאל, מימין ראש ממשלה, משמאל ראש אופוזיציה. הרקע נראה אותו דבר. עכשיו תראי, למען האמת, פוליטיקאים ישראלים מאוד אוהבים את הרקע הזה, של מין ספרייה אדירה כזו, שרואים באמת את הלקסיקון התרבותי שלהם מאחוריהם, וכמובן דגלי ישראל. אבל יש פרט אחד בפריים שרומז מאוד ללשכת ראש הממשלה, ואם יוכלו להראות שוב את החלק מהרעיון, אני אוכל אפילו להצביע עליו, זה הטלפונים.
שני הטלפונים שמונחים בצד המרקע פשוט מזכירים ממש את הטלפונים בלשכת ראש הממשלה, אז מחלקת הפרופס רק שכחה דבר אחד, שטלפון אחד יהיה צבוע באדום, כדי להראות את הטלפון האדום. צריך גם לזכור אבל שגם בנט עשה את זה במערכת הבחירות, איזשהו פריי מאוד יפה שמזכיר לשכה של ראש ממשלה, גם לסרטונים אז אמרנו, שלו. אז אמרנו את ההודעה שפוליטיקאים ישראלים מאוד אוהבים את הפריים הזה, אבל גם מסתבר שראש האופוזיציה גם כן אוהב את הפריים. אם אפשר רק עוד משהו על ענייני הגרעין, כי כן יש עליית מדרגה בין ישראל בדקלרציה הישראלית ביממה האחרונה סביב סוגיית הסכם הגרעין. גם ראש הממשלה נפתלי בנט מתייחס לזה היום, אומר חזרה להסכם זה הכיוון, אנחנו רוצים להילחם על שני דברים. אחד, אותו ההגדרה של ארגוני, של משמרות המהפכה כארגון טרור, על זה כבר דיברנו. והעניין השני, זה השערה של חקירות פתוחות של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית. בזה אומר היום ראש הממשלה נפתלי בנט בכינוס ידיעות אחרונות. את זה ישראל כנראה הצליחה להשאיר את אותן חקירות עדיין פתוחות. תודה רבה, גילי. תודה. הקורונה שוב כאן אחרי העלייה במקדם ההדבקה, גם עלייה במספר המאומתים ומהמתור בעמדת הבדיקות בתל אביב מצטרף אלינו עכשיו נוב ראובני. שלום נוב. כן, שלום מאיה, אנחנו באמת רואים את העלייה הזו בתחלואה נמשכת היום ואולי אפילו הופכת לעלייה משמעותית יותר. אתמול כמעט 13,000 מאומתים חדשים הובחנו בישראל, זה הנתון הגבוה שנרשם מזה כחודש. אנחנו רואים גם זינוק ממש משמעותי במקדם ההדבקה שמגיע היום כבר ל-1.23, שזה מעיד על התפשטות אפילו די מהירה של התחלואה, קצב הכפלה של בערך כל 10 ימים. היום מדבר פרופסור זרקא, ממונה הקורונה, בריאיון בכאן רשת ב' ואומר שהגל החמישי מתעורר מחדש. זה מעניין לשמוע את הסמנטיקה, כי לא מדברים כאן, לפחות במשרד הבריאות, על גל תחלואה חדש, התפרצות מחודשת, אלא על איזשהו זנב המשך של הגל החמישי, של גל האומיקרון, שעוד לא הגענו לסופו, רק שאת העלייה הזו כן מייחסים לווריאנט ה-BA2, אותו תת וריאנט של האומיקרון. נגיד שברקע העלייה הזו בנתוני התחלואה, מחר יתכנס לאחר תקופה ממושכת שלא יתכנס צוות הטיפול במגפות יחד עם ועדת החיסונים המייעצת למשרד הבריאות. לחברי הוועדה כרגע לא נמסר נושא ספציפי לדיון, אבל הם כמובן יקבלו סקירה כנראה על העלייה בתחלואה ויתחילו לחשוב האם ומה עושים עם זה בתקופה הקרובה. אנחנו מאיה נמצאים כאן באחד ממתחמי הבדיקות בתל אביב בחיקר הבימה, ונמצאת איתנו מרח שעובדת כאן במתחם הבדיקות. מרח, שלום. תספרי לנו איך באה לידי ביטוי העלייה בתחלואה, איך אתם רואים את זה כאן? מרגישים יותר אנשים שבאים? מרגישים יותר בדיקות חיוביות? אנחנו מרגישים יותר אנשים שבאים לפה, תורים יותר ארוכים מהרגיל. דווקא בשעות של הבוקר יש לנו לפחות שעתיים של עומס, שעתיים של אנשים של תור שלא מפסיק. יש לנו גם אחוז של המאומתים ממש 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 עולה. למשל, בבדיקות של היום, לפחות בין כל 4 אנשים שעושים בדיקות, יש לנו לפחות 2 מאומתים. אנחנו רוצים להגיד לאנשים פשוט לשמור מרחק מאנשים, לשמור על ההנחיות, לשמור על מסיכות, וכל בן אדם שלא מרגיש טוב, לבוא להיבדק. מרח, תודה רבה. נקווה שלא יהיה פה עמוס כמו שעכשיו, אבל כמו שזה נראה כרגע, נראה שתהיה לכם הרבה עבודה בשבועות הקרובים. אנחנו מקווים שלא יהיה עבודה והכל יירגע, אבל באמת לשמור על ההנחיות ולשמור על הכל. תודה רבה. כן, מאיה, אז מכאן במתחם הבדיקות בחיקר הבימה, נחזיר את השידור אלייך בירושלים. ערב טוב. ועכשיו על רגל אחת עוד כמה מהדברים שקרו היום. מעוז אסתר, ההתנחלות שמכונה כאן גבעת הנערות, פונתה הבוקר. 400 שוטרי מג"ב השתתפו בפינוי של 20 מבנים לא חוקיים. בחלק מאותם מבנים מתגוררות משפחות, גם הנערות מהפרויקט המיוחד שהביאה כאן כתבתנו כרמל דנגור. חלק מהתושבים התעמתו עם כוחות הביטחון, 6 בני אדם נעצרו. ולתמונות שהגיעו מסין, מטוס ועליו 132 בני אדם התרסק בדרום המדינה. המטוס מסוג בוינג 737 פעל רק 6 שנים, ולא ברור מה הייתה התקלה שגרמה להתרסקות. כוחות הצלה הגיעו לזירה, אבל בינתיים גובר החשש שלא יהיו ניצולים בהתרסקות הזאת. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, תכף נחזור, תישארו איתנו. התחזית בחסות. דורון מנס ציונה קיבל 149,000 שקלים בלי להגיע. זכותי, מה שמגיע בלי להגיע. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר!
בחזית בחסות. מוטי מחיפה קיבל 185,000 שקלים בלי להגיע. זכותי, מה שמגיע בלי להגיע. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! זה באמצע העיר, זה לא משהו שולי. שאבנו הרבה מהעם היהודי. את הקומבינה. הבנתי שאין לה בית ספר היתר בכלל. לפני למועצה. רשת שלמה של קרבות משפחה, ואף אחד לא מדבר על זה. יש לך 13 קרובי משפחה שהם מקבלים משכורת דרך העירייה. מבקר? הרשויות המקומיות נמנעות מהעימות עם התושבים. בוא תתראיין. אתה רוצה יפקת בלילה? זה מערב פרוע. מה שנעשה בבית ג'ון? צריך מדד חקרה. ארץ עיר, השבוע בחדשות הערב בכאן 11. היא צריכה לשלוח לו מחר מסר, שיסלח לו את הלב. ותבוא פחר לב לביתה, פשוט קרקס. עוד ניפגש, עונה חדשה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. היית רוצה את הילד שלך להיפלט? עליי וגם עליי רואים את השני. למה תמיד כל השאלות הקשות אליי? את יפה, פנים אל מול. סליחה על השאלה, הערב אחרי עוד ניפגש, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות מוטי מחיפה קיבל 185,000 שקלים בלי להגיע. זכותי, מה שמגיע בלי להגיע. קסיאס, אין סוף עיצובים, אין סוף כיסאות, מעצבים חוויות ישיבה. קסיאס. במילה אחת, תוצאות. בשתי מילים, ילין לפידות. מילקי סנק, חטיף במילוי קרם חלב ושכבת קרם מגוזי לוז בציפוי שוקולד חלב. מילקי סנק. חזרנו היום בסדרת התחקירים ארץ עיר. אורן אהרוני יצא לבדוק מה קורה כשבעלי תפקידים ברשויות ערביות נבחרים בעיקר בגלל קרבה משפחתית וחמולה חזקה. הנה קטע מהכתבה שתשודר בחדשות הערב. לצערי אין לנו תקשורת. מה שיש לנו זה PR, זה יחסי ציבור. וכמה אתרים צהובים, וזה הכל. אין לנו שום תוכנית תחקירים, אין לנו אף אחד שבודק מה קורה ברשויות המקומיות. אין לנו שום תחקיר שחשף שחיתות ברשויות המקומיות הערביות. אין דבר כזה, כי אין שחיתות. אתה מבין, זה הווייב. כולם חושבים שזה לא שווה לדבר על זה, אבל כולם נפגעים מזה בסוף. מעטים היו מוכנים לדבר. בטח איתנו. בוא תתראה. אתה רוצה עירים בלילה? אין סדר, אין כלום. כל אחד עושה מה שבא לו. צריך לכתוב מחקר אנתרופולוגי על כמה ראשי עיר מבזבזים כסף על חתונות. בכל חתונה בעיר מזמינים את ראש העיר. לפעמים הוא מפרפר בין 3-4 חתונות באותו ערב. אם הוא לא מגיע, הוא נתפס כאליטיסט, כמרוחק מהעם. המתנה שראש העיר מביא לחתונות היא קבועה? היא לא קבועה. כל משפחה מקבלת משהו אחר? נכון. מי משלם על זה הציבור? נקודת המוצא זה שראש העיר מוציא מכיסו. וזה? נכון? אני רוצה להאמין שזה נכון. זה הערב. יכול להיות שאנחנו רואים כאן את היורשת של לינוי אשרם. קוראים לה דריה אטמנו, ואתמול היא זכתה בשתי מדליות. אחת, זהב, בגביע העולם בהתעמלות אמנותית. בת ה-16 כבר היום מסומנת כאחת המתחרות החזקות בישראל. ויואב בורוביץ' כתבנו, אתה יצאת לקבל את תגובתה של האלופה האולימפית שלנו, יואב. שלום מאיה, אז כן, את מדברת על ההישג הנפלא של דריה אטמנוב אתמול כשזוכה במדליית הזהב בגביע העולם, ומדברים על אטמנוב אולי כיורשת של לינוי אשרם הגדולה, והנה האורגינל כאן איתנו, מדליסטית הזהב מאולימפיאדת טוקיו. שלום לינוי. שלום. אז לינוי, קודם כל ספרי לנו, את מכירה מצוין את דריה, את מתאמנת איתה הרבה שנים, עד כמה את גאה בהישג שלה? וואו, אני מכירה את דריה באמת מאז שהיא קטנה, התאמנו הרבה ביחד. אני כל כך גאה בה באמת, כי ראיתי איזה דרך היא עוברת, ואני יודעת כי היא עברה איתי אותה, ואני חושב שהיא מדהימה, ויש לנו דור צעיר, לא רק היא, גם הקבוצתיות. באמת דור צעיר מאוד, אפשר להגיד, מבטיח, ואני מקווה שהם ימשיכו להביא עוד הישגים ויעבדו קשה.
לינוי, כולם שואפים להגיע להישג שאת הגעת, ההישג הכי טוב בעולם, מדליית זהב באולימפיאדה, וכולם עכשיו שואלים, מה קורה עם לינוי אשרם? היא ממשיכה, היא פורשת, כולם רוצים לדעת, האם אולי תתחרי גם בפריז 2024? זה די השאלה הקבועה עכשיו של כולם. אני חושבת שקצת קשה לי אחרי הזכייה הזאת להתחיל לחשוב לקראת ההמשך. אני גם חושבת שאין כל כך מה למהר, יש לי עוד זמן, יש עוד שנתיים וחצי לפחות. הגעתי עד לאן שהגעתי, אז באמת אין מה למהר. אני עוד לא יודעת, לא החלטתי. אני כן מתאמנת בשביל עצמי, אני בינתיים לומדת תואר ראשון בספורט, במכללת וינגייט. וזהו, וכזה חי את החיים. אנשים לא רוצים שתפרישי כל כך מהר. כן, הרבה אנשים אומרים לי, לא, אל תעזבי וכל מיני כאלה, אבל בסופו של דבר אני מקשיבה לעצמי, מקשיבה לגוף שלי, אני יודעת למה אני מסוגלת, וכשאני ידע, אני ידע. כשתדעי, תדעי, יום אחד תגיע הפרישה, לינו, יש איזה מחשבות, תוכניות לאחר הפרישה? האמת שלא. האמת שישר אחרי אולימפיאדה די נכנסתי מהר לשגרה חדשה, לתואר. אז באמת, עדיין אני לא יודעת מה אני הולכת לעשות, אבל אני יודעת שאני כן ארצה להמשיך בתחום ההתעמלות, אני כן ארצה להמשיך לאמן, אני ארצה אולי לפתוח מקום משלי, ולהביא בנות קטנות ולתת להם מהידע שלי, ואני מקווה שזה יצא לפועל. נחזור לסיום לדריה, את רואה אותה אולי כמדליסטית אולימפית בעתיד? הלוואי, אני מאחלת לה את הכי טוב, ושתגיע לאן שהיא תגיע, ושתעשה את כל מה שהיא מסוגלת, אני מאמינה בה לפחות. תודה רבה לינוי, אז באמת אנחנו כאן עם לינוי אשרם, שאנחנו כולנו מקווים שהיא תמשיך להתחרות, לייצג אותנו בצורה הכי נפלאה שיש. בחזרה אלייך מאיה. לקראת סיום נחזור לאוקראינה, אבל חדשות טובות קצת. אולי אתם זוכרים את אמיליה בת השמונה, ראינו אותה שרה את Let It Go במקלט בקייב, אז עכשיו היא ברחה לפולין והופיעה בפתיחתו של מופע צדקה בשירת ההמנון האוקראיני. Душу и тело мы положим за нашу свободу и покажем, что мы братья козацкого роду. תותחית. ועוד דבר משמח, השבוע הפינה שלנו בואו להכיר אתכם חוזרת, ואם לא מילאתם את השאלות, אז יש לכם זמן, וזאת הדרך שלנו לגלות איך הישראלים חיים, איך אתם עם בעלי חיים, ספרים, ומה התחביבים שלכם. בואו תחפשו איך ישראלים חיים בכאן חדשות ובאתר המדד. ביום חמישי שמואל רוזנר יחזור לכאן עם תשובות לשאלה איך נראים החיים שלנו. אז אנחנו סיימנו בשש, יהיה כאן קלמן ליבסקינד עם עצם העניין, ואנחנו נתראה כאן שוב באותו מקום ובאותה שעה. שיהיה לכם המשך יום מצוין, להתראות.